For more than 30 years, Afimilk has been the leader in dairy farm management and technology. Afimilk's passion and relentless drive to continuously develop products that support and improve the farmer's ability to manage their farms, from a business as well as a production standpoint, regardless of management style or geographical location, has made Afimilk the leader in its field. No matter if yours is a mega dairy farm or a small herd, Afimilk can make any dairy farmer a better manager and turn any dairy farm into a more efficient, more productive, and more profitable operation. After many years of development and testing in dairy farms the world over, we bring you AfiLab, a revolutionary sensor for analyzing milk components in line, online, and in real time. החלב, כפי שהוא מופק, הוא לא יותר מאשר נוזל לבן בקד. לא יותר, אני לא יודע עליו כלום, אלא אם כן אני יודע מה הרכבו. וכדי להשפיע על הרכבו, אני צריך לדעת את זה בתדירות מספיק גדולה, כדי שאני עושה משהו, אני אקבל את האיזון החוזר מה שיותר מהר. והאפילאב מאפשר לי את זה. עד עכשיו היינו עושים משהו, איזשהו טיפול לפרה או תזונתי או טיפול אחר, והיינו צריכים לחכות לביקורת החלב כדי לראות את האפקט. והמכשיר הזה נותן לי את האפשרות לבדוק את זה בצורה מקוונת. ברגע שהרפתן מסיים את החליבה, הוא יודע בעצם מה יש לו בטנק החלב. הוא יודע כמה שומן יש לו, כמה חלבון, לקטוז. הוא יודע היום מה הוא שלח למחלבה. קודם כל, הכסף שהוא גובה רלוונטי למה שהוא נתן. אבל לפני בכלל שהוא גומר את החליבה, יש התראות. זאת אומרת, המכשיר קודם כל מסוגל לקבל החלטות בזמן אמת לגבי החליבה, אם להפסיק אותה, אם החלב של אותו הפרה צריך להיות מופנה למקום אחר ולא לטנק החליבה. ורק אחרי זה יש היבטים שמגיעים למערכת המחשב המרכזית לגבי כל פרה, לגבי טנק החלב ולגבי כל קבוצה. ואז משתמשים באינפורמציה הזאת לקבל ניהול יותר טוב של העדר, אם לזהות בעיות הזנה, אם לזהות בעיות בריאות. עכשיו, כל סוג דבר כזה זה לזהות ברמת הפרה הבודדת ולזהות ברמת הקבוצה ולזהות ברמת העדר. הדוח הראשון שאני פותח פה זה דוח חריגות. בודק את הקצב ייצור, אם יש חריגות בייצור בקבוצות, אחריו יש את השומן, חלבון ולקטוז. לראות אם יש בעיה, איזשהו שינוי חריג בשומן או בחלבון, ובלקטוז לנושא הניקיון. זה בעצם נותן לי תמונה של מה קרה מבחינת ייצור החלב, מבחינת המוצקים, אם יש יכולה להסתמן איזושהי בעיית הזנה או בעיה אחרת שצריך לבדוק. וזה הדוח הראשון שאני פותח אותו בוקר. ידוע שבעיה של דם פוצלת מיכל. זאת אומרת, אם יש דם במיכל, פוסלים אותו, אין אולי, ונבדוק ונעשה עוד פעם. יש דם, חלב נשפך, ברפת כמו שלי, יכול להיות 50,000 שקל ביום. זה נותן שקט בנושא הדם. מעבר לזה, יש לנו את, אנחנו בודקים את נושא הלקטוז בעדר. אני יכול לזכור לפחות 3-4 מקרים שהיה תקלה במכון, שזיהינו ירידה בלקטוז ובדקנו, מצאנו תקלה. גילינו את הבעיה, פתרנו אותה לפני שהפכה לבעיה באיכות החלב. ברגע שהוציאו לי את המעקב הרצוף אחרי מה קורה ביבוס על ידי הבקרה היומית, זה חסר לי בהתנהלות היומית של הרפת. בייחוד שזו רפת גדולה והרבה יותר קשה לשלוט על מה שקורה שם, נותן לי יותר אפשרויות ניהול של היבוס ושל מעקב אחרי הפרות.
במקב חפרה בודדת כמובן, זה נושא של היחס שומן חלבון לבדיקת מאזן אנרגיה שלילי בתחילת תחלובה. לא לחכות לביקורת החלב לזהות הפרה או להרגיש את כולם לרופא. אפשר להגיש יותר סלקטיבי, יש פרות שלא צריכות בדיקה, להניח להם, לטפל בפרות הבעייתיות ולא בכל הידע. המכשיר עצמו הוא צינור. וכל החלב שעובר במד חלב, בדרך לטנק, עובר גם דרך הצינור הזה. הסנסור זה סנסור שבנוי על אור, הוא עובד במהירות האור. אנחנו פשוט מהירים על החלב, אוספים את האור שהחלב מחזיר לנו חזרה, ומנתחים אותה. כל הרכיבים של אפימילק נותנים היום פתרון כולל לכל העבודות ברפת, וזה מאוד מכיר לנו על העבודה. למרות שזה המון מחשבים והרבה מאוד טכנולוגיה, זה מאוד מכיר לנו על העבודה ברפת. אז לפני בערך כשנה וחצי עשינו שדרוג של המכון. היינו עוד עם מכון שעבד מצוין, אבל עם טכנולוגיה מאוד ישנה, טכנולוגיה של שנות ה-90. וכשעשינו שדרוג כבר נכנסנו לכל הרכיבים החדשים בתוך המכון. אם זה גם מדי חלב וגם אפילייטים, נכנסנו גם למערכת אפילאב, ותוך כדי עבודה ראינו למעשה עם איזה סוג של רכיב אנחנו עומדים לעבוד איתו. הרפת שלפני, מבחינת הטיפולים והדאגה והתמיכה, היא רפת שונה לגמרי ממה שהיום. אנחנו היום יכולים, בעזרת המערכות וגם אפילאב, לזהות פרות שזקוקות לתמיכה לאחר המלטה. אנחנו הרבה יותר צמודים לנתונים של הפרות, אנחנו עושים הרבה יותר בדיקות עם הרופא, הפרות יוצאות הרבה יותר מהר מאיזשהו משבר לאחר המלטה, וזה בהחלט כלי שלא היה לנו לפני השדרוג. אני באופי שלי לא איש טכני, אני לא אוהב את כל מה שנקרא מכון חליבה, וכל הדגש על השטיפה של המכון חליבה התחיל והפסיק ברגע שהיינו מקבלים את התוצאות של המעבדה. האפילה פתאום נתן לנו אופק אחר לגמרי. זה אומר שאנחנו היום יכולים דרך המחשב לעקוב חליבה-חליבה על מה שקורה בשטיפה עצמה. זאת אומרת שאנחנו בזכות האפילה מעלים את רמת המקצוענות שלנו בכל מה שנקרא שטיפת המכון. המכון הוא הרבה יותר נקי. עדו אחד שלוקח את הנושא של האפילאב ושל היכולות הטכניות שיש לו מאוד ברצינות, וזה בא לידי ביטוי גם בביקור שלנו. אז היות ואני רופא שבודק בעצם את כל הפרות לקיטוזיס, במידה בפרה נקייה ואין לה קיטוזיס, הפרה בעצם נעלמת מהביקורים, כי היא משוחררת והיא לא חוזרת לבדיקה. עכשיו פה נכנס האפילאב. ובמידה והפרה מפתחת קיטוזיס מאוחר, אז היא מופיעה באחד הרשימות, האדומה או השחורה, ועדו מביא לי את הפרה הזאת חזרה לביקור. ובדרך כלל זה קולע, ואנחנו מוציאים של הפרה הזאת יש קיטוזיס, והיא עוברת סדרת טיפולים ומתגברת, או שמקבלת עוד פעם טיפולים עד שהיא מתגברת. כן, האפי טו גו הוא כלי בעיניי מאוד נחמד. אנחנו עובדים איתו כבר למעלה משנה נראה לי. עדו מצליח לעמוד בקצב שלי. היתרון הגדול שהכל זמין. זאת אומרת, אם אני צריך נתונים נוספים, כמה חלב נותן את הפרה, יחס שומן חלבון, או אני יודע מה, כמה ימים היא בחליבה, הכל זמין. והיתרון הגדול שבסוף הביקור הוא ישר מסכם לי את כל ההבחנות, את התרופות, הכל מוכן. אני חששתי שזה יעקף אותי בעבודה, ההפך שזה רק מוסיף לי לעבודה, ואני מרוצה מזה. שמנו פה כל מיני רכיבים אחרים ברפת, שנוכל בעזרת האפילאב לקבל תשובה למעשה אם אנחנו עושים נכון או לא נכון. כי הבעיה הכי גדולה זה לעשות איזשהו צעד ולא לקבל משוב. מה שהאפילאב יודע לתת על המקום את המשוב אם עשינו צעד טוב או לא. הייתה לנו הרגשה, וגם ראינו את זה בעין, שמבחינת מבנה סיב המזון, הייתה לנו תמיד קבוצה אחת שהייתה מקבלת סיב מאוד מאוד קצר, ולעומת זאת הקבוצה האחרונה באותה עגלה הייתה מקבלת סיב מאוד ארוך.
עשינו שינויים בהזנה, אנחנו היום בעגלה מעמיסים קודם את המזון הגס, את הגרעינים ומחכים בשעון 5-6 דקות עד שהמזון גם יתערבל אבל גם נהיה יותר מקוצץ, ואחרי זה מוסיפים את התחמיצים, ואנחנו בהחלט רואים בעין שהמנה מקבלת אחידות. אנחנו בהחלט נראה באפילאב את התוצאות האלה, גם באחוז השומן בחלב, אבל גם בנתונים נוספים, כמו בעיות צליעה אצל הפרות, ובטח גם דוחות של שרה שנראה בעתיד. כל בוקר שאני בא לעבוד, אני מזכיר לעצמי שמי שהכי חשוב ברפת זה אני. שאני, או אני, או רפתן, הוא למעשה הכי חשוב. הוא יודע לנתח, הוא יודע להגיב. כל הסנסורים שאת קוראת להם, של אפיקים, הם למעשה עוזרים לי. כשזה לא עובד, אז אתה באמת כמו עיוור. אם מחר אין לי אפילאב, אני לא אעזוב את הענף הזה. אבל בהחלט, האפילאב הזה נותן לי, משרת אותי, עוזר לי לניהול העדר בצורה בלתי רגילה. היום אני קשור בו, חי אותו, משתמש בו. הגענו למצב שהוא נותן לי שקט, נותן לי רוגע, נותן לי ביטחון. כל מה שאחד שמנהל עסק צריך למעשה, מאלף עד תף. אחד הדברים שאנחנו למדנו, שגם פרות אחרי 60 יום שבאו אליי כבעייתיות, ושאני מסתכל בדוחות, אחד הדוחות, אני גם מסתכל ביחס שומן חלבון, גם שהם עברו את ה-60 יום. יחס שומן חלבון גבוה מדי, מעבר למדד שאנחנו קבענו לו, זה לאו דווקא קטוזיס, זה יכול להיות תגובות לדברים אחרים. הפרה הזאת רשומה כי תבוא לרופא בכל מקרה לבדיקה, לא, כי כמו שאמרתי, לא בטוח שזה קטוזיס. פעם בשבוע יש לנו ביקור רופא, והיום הרופא בא אליי בשבע בבוקר, וכל הפרות עומדות בדום, דום מתוח, מה שנקרא. הוא מבסוט, אני מבסוט, אבל אני יום קודם מכין את המיון, את הביקור רופא. למחרת בבוקר, הקטע שהכי אני מחסיר פעימה, זה עד שאני רואה שהשער של הפרה הראשונה נפתח, אז אני יודע שהמיון יעבוד היום. לפני שהיה לי את הדבר הזה, הייתי צריך להיכנס לסככה ולהתחיל לרוץ פרה, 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 פרה. כמובן שאתה מרים את כל הפרות בעדר, אתה גורם לבלגן. שקט נפשי לי, שקט נפשי לפרות. כל בקשה וכל שאלה, אז אני מקבל את התמיכה הכי גדולה שאני יכול לקבל. אין לי ספק בכלל. אני לא בודד בשטח. וזה חלק מהחשיבות שלך כמנהל רפת. אתה תמיד יודע שיש לך את התמיכה או את הגב מרחוק. אני משוכנעת שהאפילאב זה מכשיר שאני בתור רפתנית עוד לא יכולה בכלל לגלות מה הוא באמת יכול לתת. אני גם רוצה להגיד שכל פעם שאני קוראת לדרורית, תעזרי לי בדרך התמיכה מרחוק, שאני בשוק לאן היא הולכת ומה היא יודעת לשנות ולראות ומאיפה נכנסים. ומה אפשר לראות דרך המספרים והגרפים האלה. אז קודם כל, אני רוצה לדעת מה היה בחליבת צהריים ובחליבת לילה. אז
אני רוצה לדעת מי חולה, מי בריא, או מי דורשת, מי לא דורשת, מי על הדוח בריאות שלי, מי מופיע לי ואני רוצה לטפל. ולפי הדוחות אני יודעת גם למיין את מי למיין ואיך לטפל. לפני שפרם מגיע לרופא אני יכולה לזהות, יכולה לעזור לה כבר. וביחד עם הרופא נגיע לתוצאה הכי טובה בסופו של דבר. לרפת של היום אני חושבת שזה, שבלי זה כבר לא יכולים להיות. קשה מאוד. כי אני רוצה, אני גם רוצה מעוניינת לדעת בתור רפתנית פשוטה עם הפרה שלי, אם אני יכולה לתת לה כבר משהו היום ולא רק עוד יומיים שרופא בה. לא הייתי בונה רפת בלי זה. אני גם כבר לא, אני צריכה את זה. אני חושבת שהיום לא עובדים יותר בלי אפילה. זה כמו בטכנולוגיה, מתקדמים ובלי זה כבר לא הולך. הולך אבל קשה, ומי רוצה לעבוד קשה?